הולך להיות ענק. האומן הקשה? כמו חתול, האורז לטרפו. תפיס מצוינת, הייתי אומר. עכשיו זה מה שנקרא בשפה של השב"כ, ההמתנה. אז מה, פוקס? עוד יום רגיל. כן, אחי, אני לא יכול עם המחסומים האלה, אני אומר לך. שחק אותי רצח. חץ לילה עוד פעם, אני לא יודע מה לעשות עם זה. תאמין לי, זה שובר לי את הזין. אני לא יודע לך, זה שובר לי. זהו, עכשיו התעלפות.